תכלס שיווק, על אסטרטגיה, צמיחה ושיווק דיגיטלי שיקחו את החברה או הארגון שלכם לשמיים, עם אלעד אליהו ויורי גנקי. טוב, ברוכים הבאים לעוד פרק של תכלס שיווק, איזה כיף שאתם איתנו כל פעם מחדש. הייתה לנו קצת פגרה, אבל חוזרים בכוחות מחודשים ומצברים טעונים. בואו נרוץ על זה, פרק מעניין לפנינו. כן, אז היום נדבר, א', אם תסתכלו לנו על הפגרה, אנחנו היינו נתונים בעומס גדול וטוב, ועכשיו טוב. אנחנו חוזרים במלוא המרץ, ויאללה, נריץ עכשיו פרקים ברצף, ותוכלו להמשיך וליהנות מאיתנו. מעולה, אז היום נדבר, אנחנו עוד רגע ב-30 באוקטובר בבחירות ברשויות המקומיות. טוב, לא עוד רגע, יש עוד קצת זמן, אבל כן. נכון. אבל למה עוד צריכים להתחיל לפני? האמת שכן, לא התחילו בזמן, אנחנו רוצים להקדיש לנו את הפרק לאסטרטגיה דיגיטלית, במרחב המוניציפלי, ועכשיו תנסו להגיד את זה 3 פעמים ברצף. פרק מאוד מאוד מעניין שבא ומדבר תכלס למנהלי קמפיינים, למועמדים ומועמדות ברשויות המקומיות, אגב בין אם זה ממש לתפקידים של רשות עירייה, או לתפקידים או לחברי מועצה בעצם, ממש ברמה הפרקטית, איך מתכננים ומיישמים אסטרטגיה דיגיטלית, אז בואו נתחיל לרוץ על זה. אחלה, אז קודם כל רגע נדבר שנייה על בכלל למה צריך לעשות דיגיטל למועמדים לרשויות המקומיות, ולמה חבר'ה שבכלל מתעסקים הרבה גם באופליין חייבים להיכנס בדיגיטל, במיוחד אם הם רוצים להיבחר לראש רשות מקומית או רשות מועצה כלשהי, ולאו דווקא להישאר באופליין, לא רק להישאר באופליין. אני חושב שהיום אין באמת את היכולת לייצר קמפיין ולייצר הצלחות בכלל בלי דיגיטל, זה לא על הפרק. הרבה מאוד אנשים, ועל זה אנחנו מקדישים את הפרק, לא יודעים איך למקסם, איך להיכנס לעולם הזה, אולי הם יודעים, אבל איך למקסם קמפיין דיגיטלי שיביא להצלחה, שיביא לתוצאות מצופות ביום הבחירות, זה משהו שלא כולם יודעים לעשות, ואנחנו בעצם גם מהניסיון שלנו ומהפרקטיקה שאנחנו מביאים בין היתר מהתחום הזה, באנו והקלטנו את הפרק הזה כדי לשתף את הידע הזה בשמחה ובכיף. אז בואו נתחיל רגע בלהבין שנייה מה הדבר הראשון אלעד שעושים כשמתחילים את הקמפיין. זאת אומרת, נניח והגענו למסקנה שאוקיי, אנחנו צריכים להיות בדיגיטל. מה הדבר הראשון שנתחיל איתו? אז אנחנו נתחיל קודם כל עם פילוח קהלי יעד, להבין שנייה מי הקהלי יעד שאנחנו רוצים לשווק להם. עכשיו זה קצת דומה לרגע שמתחילים לשווק עסק חדש, מבחינת הרעיון, שגם שמתחילים לקדם עסק חדש, אז חושבים רגע מי הקהל יעד שלנו, אבל זה שונה. פה צריך רגע ללכת drill down על התושבים של אותה רשות מקומית, של אותה מועצה, נכון בדיוק, ולעשות מחקר. מה רגע המצב שם? מי יעוד יותר מהמועמדים? מה הכאבים של אותו קהל יעד? ויותר מזה, זה גם הרבה יותר משמעותי, פילוח קהל היעד במרחב המוניציפלי ובכלל בבחירות, כי יש משמעות נורא נורא גדולה לא לבזבז כסף, לא להוציא כסף על אנשים שלא יצביעו לך. זאת אומרת, זה נכון בכל אלמנט של פילוח קהלים, גם במגזר העסקי, אבל במגזר הציבורי, כשאנחנו מדברים בבחירות, זה הרבה יותר חשוב. למה? כי אם אנחנו יודעים שיש מגזרים מסוימים באוכלוסייה שלא יצביעו לנו, שלא יתמכו בנו, ולא משנה מה נעשה, אנחנו נתמקד באוכלוסיות אחרות. עכשיו, אגב, גם בהקשר של התומכים, גם שם, אם יש לי תומכים מובהקים, אני כן הוציא עליהם כסף, אבל משמעותית פחות מהשכבה הכי משמעותית, שהיא שכבת המתלבטים. זאת השכבה שבה אנחנו רוצים למקד את הקמפיין שלנו, וזה הרבה יותר חשוב מאשר אפילו במגזר העסקי, במגזר הפרטי. בסוף שיש תחרות צמודה, אז דווקא הקמפיין יכול לקחת את כל המועמדים האלה שמתלבטים בין להצביע לראש מועצה הזה, ראש רשות הזה, ולעשות פה את ה-game changer. מי בסוף ינצח? בוא נגיד רגע עוד משפט, כי אתה יודע, אנחנו אומרים את זה כמעט כל פרק, אבל בוא נגיד את זה גם, אתה יודע, שוב ואפילו כמה פעמים. צריך להבין שבניגוד לדעה הרווחת, אוקיי? בלי קמפיין ממומן, דברים לא יעבדו. הרבה מאוד יועצים שאנחנו נתקלנו בהם במהלך הקמפיינים שאנחנו עשינו, ואנשים שככה פגשו אותנו, באו ואמרו, רגע, אנחנו עושים אורגני, מה אורגני, הכל טוב, רואים אותנו. חבר'ה, בואו נשים את הדברים על השולחן. לא רואים אתכם באורגני, חוץ מכמה אנשים בודדים, שזה באופן יחסי, באמת,
אחוזון ממה שאתה אמור להיחשף עליו ברשתות החברתיות בזמן קמפיין. זאת אומרת, ההסתמכות הזאת על האורגני שבאה לידי ביטוי בזה שלא עושים ממומן וחושבים שממומן זה רק עכשיו בסכומים של מאות אלפי שקלים, זה פשוט לא נכון. צריך להבין שאפשר לעשות קמפיין אפקטיבי גם באלפי ועשרות אלפי שקלים, תלוי כמובן בגודל של הקהל היעד, של המועצה, של העיר, אבל אפשר לייצר מהלכים אפקטיביים בלי מה שנקרא לפשוט את הרגל, וחשוב לומר את זה כי זו דעה רווחת שהיא פשוט טעות מיסודה, היא שגויה מיסודה, וצריך לשים את זה על השולחן. מאוד מסכים, תחשבו גם על עצמכם, אם אתם מתלבטים רגע על מועמד מסוים, אתם לא יודעים עדיין למי להצביע, ואתם יושבים בפייסבוק, בטיק טוק, באינסטגרם או בכל פלטפורמה אחרת, ומגיע לכם מסרים של המועמד, שבדיוק אלה דברים שמפריעים לכם, יכול להיות על מקומות העבודה בעיר, יכול להיות על לא יודע, שלא מנקים את הזבל או דברים כאלה. תשתיות בדיוק, דברים כאלה. ואז אתם אומרים, אוקיי, אם אותו מעמד יכול לפתור לי את הבעיות שלי, אז הנטייה להצביע לו יותר גדולה. ואת הדברים האלה אפשר להעביר רק אם ממומן באופן של תרגות מדויק. נכון, אנחנו נדבר עכשיו הרבה, נדבר בפרק הזה הרבה על איך בעצם מייצרים תרגות ופילוח מדויק ברמת הקמפיין, ברמת ההפצה. אוקיי? אנחנו ניגע בזה ונתייחס לזה, אבל הבסיס של הבסיס זה שחייבים קמפיין, חייבים להוציא כסף, אבל זה לא מאות אלפי שקלים. אם עושים את זה נכון, עם אנשי מקצוע שיודעים, זה יכול להגיע בצורה הרבה יותר אפקטיבית. שאמרת מאות אלפי שקלים, ובדיוק חזרתי מתאילנד, אז אני ישר כאילו מעביר לבת, ואז אני אומר, לא משנה. לא, בבת אתה לדעתי יכול לעשות קמפיין שם, האמת שהמלך שם לא צריך קמפיין. תקשיבו, מה זה, כולם שם משתחווים לו? אז אתה יודע, המלך בתאילנד לא צריך קמפיין, זה כבר הוא חסך הוצאות מדיה. יאללה, בוא נתקדם. אז אחרי שעשינו בעצם את הפילוח של קהלי היעד, הרגת אותי עכשיו עם אצלך, זה יותר מיני דברים אתה לא יכול להשאיר אצלך. בוא נדבר על מתחרים. אז אחרי שרגע הבנו מקהל היעד שלנו, עושים איזה מחקר ראשוני על המתחרים, איזה נכסים דיגיטליים יש להם, הם עושים קידום ממומן, הם לא עושים קידום ממומן, עד כמה הם אהודים בקרב תושבי העיר, מה המסרים בכלל שלהם, האם הם מטרגטים שכונות מסוימות או שהם הולכים על חשיפה רחבה, מקהל היעד שלהם, קהל מגזרי, קהל כללי. זאת אומרת, צריך להבין את כל הדבר הזה וגם להתייחס לשיח עליהם ברשת, גם על המועמדים שאתם מייצגים וגם על המועמדים האחרים בעצם, לאן הם או איפה הם מפקסים את המאמצים שלהם. לגמרי, לדוגמה אם יש שיח שלילי על אחד המועמדים שאתם יודעים שהוא מועמד מוביל, אבל יש איזשהו שיח שלילי עליו באיזה נישה מסוימת, אז בואו ניקח את אותה נישה ונקדם אותה אל המועמד שלנו ונמנף אותה, נכון? בדיוק. ומי שנכנס לעולמות האלה בלי הסתכלות רחבה ואפילו יומיומית על המתחרים, מה עוד פעם משהו מאיתנו? מה עכשיו? זה מצחיק. לא, כי תשמע, אנחנו רואים את זה הרבה, אנחנו רואים באמת הרבה אנשים שאתה יודע, אנחנו צריכים להקדיש לזה אגב פרק נפרד ולבוא לדבר על המגמה הזאת של כל אחד מכריז על עצמו אתה יודע, כמומחה. צריך לדבר על זה, כאילו. זה שיודעים לכתוב פוסט בפייסבוק, וללחוץ על כפתור, לא שם אותם כמומחים. והרבה אנשים באים ואומרים, אנחנו מומחים ואנחנו יודעים, בסוף, אם זה לא נעשה נכון, זה פשוט לא שווה כלום. צריך לומר, אתה יודע, צריך לשים את הדברים על השולחן, לא להתייפף. צריכים כדי לזכות בקמפיין, כדי להצליח, כדי להביא קולות, כי אתה יודע, לא אמרנו את זה, קולות בסופו של דבר זה אמון. קולות זה לא כמו 10 שקלים שאתה מוציא על מוצר כזה או אחר. כשאתה משכנע מישהו ללכת להצביע עבורך, אתה בעצם מנסה לשכנע אותו לתת בך את האמון שלו. בך או בך כמובן. וזה משהו שהוא אחר. המרחב טעויות בדבר הזה הוא יותר מצומצם. ולכן אין מקום לחפריות, אין מקום על הדרך. זה צריך לעשות בצורה מקצועית A to Z. ובראייה רחבה גם. הרבה פעמים אתם יכולים לראות איזשהו מועמד כלשהו שרק רואים שלטים שלו ברחוב. עכשיו השלטים האלה זה לא מספיק. אם פעם תראה שלט של מועמד זה יגרום לך להצביע לו. לא, וגם נורא תלוי איפה השלטים האלה נמצאים ומה אנחנו, אתה יודע, והאם הם פונים לקהל היעד הנכון, מה הניסוח שלהם, אם זה לא מתוגבר בקמפיינים דיגיטליים שהם הרבה יותר אפקטיביים בגלל היכולת שלהם להגיע לחשיפה יותר גבוהה ולקהל הרבה יותר ממוקד, זה לא שם.
נכון, וגם חשוב להגיד, אנחנו לא נגד אופליין. האופליין חייב להיות פשוט בשילוב עם האונליין. לגמרי, בסנכרון מלא. בדיוק, ברגע שיש גם אופליין וגם אונליין, ורואים אותו פתאום בשלט ברחוב, את אותו מועמד או אותה מועמדת, ואחרי זה רואים אותה בטיקטוק, ואחרי זה רואים אותה בפייסבוק, ופה באינסטגרם, והכל במסרים משלימים אל מול המחקר, אל מול קהל היעד, אל מול המתחרים, בום. פה אנחנו מפציצים. זה האפקט, זה האימפקט נכון. שאנחנו בעצם רוצים להשיג. אז דיברנו באמת על קהלים, דיברנו על מתחרים, בואו נדבר על אסטרטגיית תוכן. בואו נדבר על תדירות הפרסומים, באיזה זירות מפרסמים, ואז באמת נוביל מפה להפצה, לתכלס קמפיינים, מה הם הטיפים שלנו לקמפיינים מנצחים. אז אחלה, אז מבחינת הזירות, אז רוב הפרסומים שלנו יהיו פייסבוק, אינסטגרם, לאחרונה גם טיק טוק יכול לעבוד מאוד טוב בקמפיין מוניציפלי. אלה הזירות העיקריות שנפרסם שם, יש לנו אחר כך, אנחנו יכולים טיפה להשתמש ב-GDN בגוגל, באנרים, ואולי טאבולה ואוטברנים, נראה שזה באמת... אבל זה קצת יותר באמת למרחב העסקי, יותר בציבורי זה פייסבוק, זה אינסטגרם, זה טיק טוק לגמרי, כאשר צריך באמת גם לדבר בהמשך, גם ה-threads שאנחנו כרגע רואים בעלייתו, חוזים בעלייתו, גם משהו שיכול להצליח, טיק טוק. זה מעצבן הטרץ הזה, אתה יודע? כן? לא התחברת? לא התחברת? אני נכנס, זה כמו טיק טוק על סטרואידים, לא טיק טוק, טוויטר, על סטרואידים, אבל כל היום כותבים שם. כי תראה, כל פלטפורמה, אנחנו נדבר על זה גם פרק נפרד שיבוא בקרוב, אבל כל פלטפורמה תמיד יש לה, אתה יודע, כמו שאתה אומר, את החשיפה הראשונה, אתה יודע, על סטרואידים, זה כמו אתה יודע, להבדיל, טיק טוק באמת טסה, בהתחלה גם אחר כך היא טסה, אחר כך צ'אט GPT, אתה זוכר? עשרות מיליונים בשבוע שנכנסו לכלי הזה. עכשיו, אתה יודע, על רקע גם הקרב, הפיזי שאמור להתרחש בין צוקרברג למאסק, קנית כרטיס? אז זה גם, לא, האמת שלא קנית כרטיס, אני אצפה מהבית, לא, אתה יודע, יש לנו עבודה. כן, נחזור לזה, אבל זה הרעיון, כן. אז מבחינת אסטרטגיית תוכן, אז אנחנו נצטרך לשלב כמה סוגי תכנים, אנחנו גם נשלב תכנים שמדברים על המועמד עצמו, המועמדת, על העבר שלה, או שלא, היתרונות היחסיים, במה הוא יכול להועיל לעיר, אנחנו נדבר על דברים שהוא עושה, אנחנו ניקח רגע את הבעיות שנמצאות באותה העיר, ואנחנו ניתן פוסטים משלימים לאותן בעיות, איך הוא הולך לפתור את הפתרונות האלה. בוא נדבר רגע על היכולת, וזה שוב, זה קצת מחבר בין תוכן להפצה, בוא נדבר על היכולת היום, ששוב, היא קיימת, אבל לא מספיק משתמשים בה, לטרגט באופן ספציפי, שכונות, רחובות, ברמה של ממש אזורים ספציפיים בעיר, שאני יכול בתור מועמד ומועמדת, או בתור ראשי ערים מכהנים, אני יכול להגיע לקהל הזה ולהגיד להם, חבר'ה, תראו, אם אני ראש או ראשת עיר מכהנים, אני יכול לבוא להגיד, רגע, סליחה, בשכונה הזאת, תראו מה עשינו ב5 שנים האחרונות, 1, 2, 3, 4, 5, בעוד שאם אני מתמודד על הרשות או על המועצה, אני יכול לבוא להגיד, הנה, אלה התוכניות שלנו, 1, 2, 3, אבל המיקוד הזה הוא סופר קריטי בקמפיין מוניציפלי, כי בסופו של דבר זה הרבה יותר אפקטיבי, כשבן אדם מזהה מסרים שפונים אליו, לסביבה הכי קרובה שהוא גר בה. ממש, מסר מותאם לשכונה, מסר מותאם לאזור, בעיקר בעיריות יותר אפילו גדולות, יש אזורים ממש שאתה יודע שהאזור הזה כואב לו משהו מסוים, אז בוא נעביר לו את המסר, איך אנחנו פותרים לו את משהו מסוים, או האזור הזה שתומכים, אז פחות ננתב לשם רגע כסף, כי נשמור את הכסף למתלבטים. כל הפילוח הזה הנקודתי, כמו שאמרת, של שכונות, הוא חלק מאסטרטגיה, הוא חלק מאסטרטגיה שבונים בתחילת הדרך, ומבחינתנו, אתה יודע, כשאנחנו נכנסים לקמפיין מוניציפלי, או קמפיין בחירות לאומי, אנחנו לא מוותרים על זה, אנחנו לא מסתכלים על עצמנו, צריך להגיד את זה, אמרנו את זה גם פרקים קודמים, אנחנו לא מסתכלים על עצמנו בתור, אתה יודע, אנשים שלוחצים על הכפתורים הטכניים. אנחנו לא כאלה, לעולם לא נהיה כאלה, ומעולם לא היינו כאלה. לא היינו מעולם אנשים, ולא נהיה, אנשים שרק מסתכלים על הפן הטכני של איך לוחצים על הכפתור. אנחנו לא שם. זה לא פרסום. זה לא פרסום. זה לא פרסום, זה לא שיווק, צריך להגיד את זה. שיווק אמיתי מתחיל בתוכנית עבודה, ברודמפ, במפת דרכים, אחרת זה גם נראה לא טוב. אנחנו מכורים לאסטרטגיה, אני קלטתי את זה. אני חושב שאתה צודק. תשמע, מה זה, אתה יודע, מה זה אסטרטגיה? בסוף אסטרטגיה זה הבסיס לכל, אתה יודע, בהדרכות שאנחנו מעבירים, תזכור, אנחנו משתמשים באנלוגיה שאומרת שהאסטרטגיה זה כמו מתכון. זה מתכון, אתה לא יכול להתחיל לבשל מנה שאתה לא מכיר, בלי שאתה מסתכל על המתכון. וגם כשאתה כבר מכיר את המנה שהכנת, אתה עדיין מציץ על מתכונים אחרים, שיכולים לשדרג את המנה עוד יותר. זה אותו דבר. זה נורא טבעי להסתכל על המתכון לפני שמתחילים להכין משהו במטבח, אותו דבר
עולם השיווק. אסטרטגיה קודמת לכל פעולה טקטית וטכנית. לגמרי, ובטח בעולם הזה עם הרשויות המקומיות, המוניציפלי, שצריך רגע לתכנן את האסטרטגיה מהיום שהקמפיין או התוכן הראשון יוצא עד ממש הבחירות עצמם. אחרי זה פשוט לא יסתדר, לא יעבוד, לא יהיה בפלואו. כמובן שהאסטרטגיה משתנה לפי כל מיני דברים שנבחן בדרך, אבל אם אין לנו את הראייה הזאת קדימה, גם פוטנציאל לא ימומש. גם צריך להגיד שיש חשוב לדבר, זה קצת עוד פעם מחבר בין אסטרטגיית תוכן להפצה, כל מה שקשור לעצימות. זאת אומרת, לאינטנסיביות של הקמפיין והשינוי באינטנסיביות של הקמפיין לאורך זמן. כי עכשיו אנחנו נמצאים ממש חודשים ספורים, אנחנו נמצאים עכשיו באמצע חודש יולי, הבחירות הן בעצם בסוף אוקטובר, 3.5 חודשים עד למועד הבחירות. בדרך כלל, בזמן של חודש-חודשיים לפני הבחירות, העצימות עולה, שעוד יותר מתעצמת בחודש שלפני, בחודש ממש, זה גם יהיה חודש חגים כזה במעבר, שבין החגים לבין סוף הסוכות, ומה שנקרא חזרה לשגרה. אבל עכשיו, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, אם יש, ראינו, אנחנו יודעים את זה, מועמדות, שעוד מה שנקרא מתחת לרדאר וישנים קצת, תתעוררו. זה הזמן, כאילו אתם באיחור. כאילו, אתם מבזבזים זמן יקר, שיכול לתרום לכם כרגע לדאטה, בעצם חשיפה ראשונה שאתם יכולים לייצר, ואם אתם לא שם, זו טעות. יש פה תהליך, אתם לא יכולים חודש לפני פתאום להתפוצץ בדיגיטל, וזה יביא לכם את מה שאתם רוצים. אתם חייבים לבנות פה איזשהו פלואו, לצבוע קהלים, לעשות את כל מה שדיברנו לפני כמה דקות, לפלח קהלי יעד, לחקור מתחרים, לעשות איזושהי אסטרטגיית תוכן שמביאה ונוגעת במקומות שכואב לתושבים, או שהתושבים רוצים לשמוע ולחזק, ורק אז לקראת הסוף אנחנו משתמשים בכל מה שצברנו בחודשיים האחרונים, בשלושה חודשים האחרונים, ובום, מפציצים לאותו קהל את אותם מסרים המדויקים לשכונה הרלוונטית, לאזור הרלוונטי ולבן אדם הרלוונטי, וזה מה שמביא בסוף את הקולות. רק צריך עוד להגיד עוד משפט אחד לפני שנעבור לסגמנט האחרון שזה ניהול משברים. בואו רגע נגיד עוד משהו אחד ברמת המסרים, עוד פעם בין תוכן להפצה. צריך לזכור שחשוב נורא להניע אנשים לפעולה, אבל בצורה שהיא מדויקת, ואני אסביר. בקמפיינים, בכל קמפיין שמריצים, צריך להופיע הפתק שאותו אמורים לשלשל בקלפי. מה הכוונה? הכוונה היא שאם למשל, הרי ברשויות מקומיות צריך להגיד רגע למי שאולי פחות מכיר, יש שני פתקים. יש פתק צהוב לאותם מועמדים לרשות העיר, ויש פתק לבן, בעצם בצבע לבן, כן? הוא לא פתק לבן, זה פתק בצבע לבן, כמו בבחירות הלאומיות, למועמדים למועצה, בעצם, לרשימות וכן הלאה במועצה. פה צריך לדייק, שאם אנחנו מתמודדים, שאם בעצם מייצגים מועמד או מועמדת שמתמודדים על שני התפקידים, גם למועצה וגם לרשות, הפתקים צריכים להופיע. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לצפות שאנשים יזכרו, יכול להיות שיש אנשים שלא זוכרים, אנשים שמצביעים בפעם הראשונה בחייהם, בבחירות מוניציפליות, זאת אומרת, זה דברים שצריכים כל הזמן להופיע, לא רק המסר של מה אנחנו רוצים לומר, או מה אנחנו רוצים לתקן, אלא מה בסוף אנחנו רוצים שתעשו, תצביעו בפתק הזה והזה לרשימה שזהו שמה, או לאדם שזהו שמו בפתק צהוב. זה צריך להופיע בקריאייטיב ובוויזואלי, אז זה חייב להיות שם כל הזמן. מסכים, הערה סופר חשובה, אפשר ממש לפספס המון הצבעות אם לא חורטים בראש את התמונה של מה צריך להצביע, וגם נדבר עוד שנייה רגע על כמה פוסטים צריך לשים בתוך העמוד וכמה באזור הדארק של פייסבוק. אני שנייה רגע אסביר לכם מה זה אומר. יש פוסטים שאנחנו נפרסם בתוך העמודים העסקיים של המועמד, כי אנחנו רוצים שזה תמיד יהיה שם, והם יהיו פחות מחרתיים, יותר פונים לקהל רחב, ואילו יש פוסטים שאנחנו נפרסם בקמפיינים מומנים שלא יהיו בעמוד העסקי, שפה נגיד אם יש שכונה אחת מסוימת שאנחנו רוצים לטרגט לה מסר מסוים, אז לא צריך לשים אותו בעמוד העסקי שכולם יראו, אנחנו נעלה אותו בקמפיינים המומנים באזור שנקרא דארק, ונפנה לאותו קהל ספציפי שקבל את המסר. כלומר, כמו שאמרת, ברגע שאנחנו עושים קמפיין שהוא במהותו דארק, מה שנקרא מוחשך, כן? זה אומר שבעצם רק הקהל הממומן, הקהל שמתורגת באופן אומן, רק הוא רואה אותו. כלומר, אם תיכנסו לדף, הפוסט הזה או המסר הזה לא יופיע. וזה חשוב כדי לא לייצר, לא להפוך את הדף, את הנכס הדיגיטלי שלנו, ליותר מדי מחירתי. אז באמת, ביחס הזה, צריך להבין שאנחנו רוצים לשלב גם בין פוסטים אורגניים, גם פוסטים שהם בעצם במתכונת של דארק, במתכונת מוחשכת. זה נורא תלוי במסר, אני חושב, כמו שהתחלת להגיד.
אחלה, אז בוא נעבור רגע על הנושא האחרון שאנחנו רוצים לדבר עליו, שזה ניהול משברים. אחד האהובים עלינו, בוא. כן, עכשיו רגע השארנו את הטוב לסוף. בדיוק, בוא נדבר שנייה גם בכלל מה זה משבר, כי אם עכשיו מישהו יגיב תגובה למועמד מסוים, אני לא אוהב את הבלורית שלך היום, זה לא משבר. זה לא משבר. אבל נראה לי שכן. אנשים נותנים יותר מדי קרדיט לתגובות מסוימות, ישר כמשבר. אז אתה ממש נגעת פה בנקודה. לא כל תגובה שלילית בעצם צריכה לעורר פרוטוקול משברי, כמו שגם דיברנו עליו בפרקים קודמים של ניהול משברים. בגדול צריך לזכור, הרבה מהתגובות, זאת האמת, זה בעצם תוצאה של עבודה של מתחרים, שמתחזים מפרופילים פיקטיביים, של סוג של טרולים, שהמטרה שלהם היא בעצם ככה. טרולים זה מילה יפה. כן, אני יודע, זה המילה המוסכמת. כן, שרוצים פשוט לעורר כאוס. אז לא להתרגש, זאת אומרת, צריך לדעת, וזה משהו שאנחנו מאוד מקפידים עליו, שאנחנו מתחילים לעבוד בקמפיין, לעשות מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה, אני אוהב את המינוח הזה, אז תסלח לי, אני אלך אליו, ישיבת ותיקן. מה זה ישיבת ותיקן? משהו זקן. זה ממש זקן, אבל אני חייב. הרעיון הוא שבעצם כשמתחילים לעבוד בקמפיין, יושבים עם הצוות של המועמד, מועמד, מה קרה? לא, אני לא נגרם הוותיקן, מאיפה הבאת? חכה רגע, אתה תבין את הרעיון, יש רציונל לוותיקן הזה. שלי. אז לא, תשמע, זה מינוח שהמצאתי, ותן לי עליו איזה קרדיט, אני בזרימה, רגע. אנחנו נקרא ככה לפרק. יאללה, ישיבות הוותיקן. אז רגע, אז הרעיון הזה שיושבים, ובעצם מה שנקרא שמים על השולחן את כל הדברים שיכולים להיות משבר. אתה יודע, בוא נקרא לילד בשמו, שלדים מהארון, כל מיני דברים, כל מיני סיפורים, כל מיני דברים כאלה, שצריך לדעת אותם מראש, כדי שנדע להיערך אליהם, והסיבה שאנחנו קוראים לזה, אני קורא לזה, כן, רק אני, אף אחד לא קורא לזה חוץ ממני. למה אני קורא לזה ישיבות ותיקן? כי זה ישיבות שאתה לא יוצא מהם, עד שלא יוצא עשן לבן, כמו בוותיקן, אתה יודע, פשוט נשארים וחופרים בכל דבר שהוא, כדי להיות ערוכים למשברים האמיתיים שיכולים לקרות. כי שוב, לא כל תלונה ולא כל תגובה ולא כל ביקורת היא משבר. לכן צריך לדעת לתעדף. זה מה שאנחנו סופר מקפידים עליו. בוא, כאילו, אתה לא יכול כל רגע להיות במוד משברי בקמפיין, אחרת אתה פשוט לא מצליח לקדם את האג'נדה, אתה לא מצליח להתרכז. לכן אנחנו צריכים לראות, אוקיי, הנה המועמד, הנה המועמדת, הנה ה-DNA, וזה הנה המתחרים, אלה הם המשברים שצפויים לקרות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, אוקיי? ולנסות גם לצפות, מה שנקרא פני עתיד, זה הקושי. לראות מה עוד יכול לקרות שאולי לא צפינו. זה קשה, אבל זה חלק מהעבודה. זה חלק מרתק מהעבודה, ואם לא עושים את זה, אז כל היום נראה כמו עוד משבר ועוד משבר ועוד משבר. לגמרי, נזכרתי שהיינו פעם עשינו ישיבת ותיקן, איך שיורי קורא לזה, עם אחד המועמדים, ובחשנו טיפה אחורה וראינו רגע מה היה, ומצאנו אותו רושם באיזה פורום עבר כזה, שאלה מפוקבקת, אז זה יכול להיות גם ממש... טוב, אם בחרת לשתף, אז זה לא חשוב שמות, אבל כן, יש דברים שאתה מסתכל עליהם ואתה אומר, אוקיי, בוא נפרוס את הכל, אתה יודע. אני חושב שגם צריך להגיד את זה, צריכה להיות מערכת יחסים של אמון מוחלט. לגמרי, בין שקיפות, המועמדים לבין הצוות שלהם, שוב, בהנחה ובאמת רוצים להצליח. אתה יודע, אם רוצים סתם להריץ קמפיין בשביל הכיף, בשביל הסבבה, לא שאני מבין למה לעשות את זה, אז בסדר, אפשר להסתיר דברים, אבל בסופו של דבר צריכה להיות מערכת יחסים של אמון מוחלט. כי אם אנחנו נגלה בזמן אמת דברים מהעבר, זה סתם יפגע. זה יפגע בקמפיין, ואתה יודע, לא חסרים מועמדות ומועמדים שהקמפיין שלהם נגמר בגלל דברים כאלה שהתגלו בזמן אמת, למרות שיכלו להתגלות קודם לכן, ואפשר היה להערך אליהם. לגמרי. עכשיו ברגע שיש לנו את התיק ניהול משברים הזה, אז אנחנו יכולים באמת להסתכל ולבחון את כל הסיטואציות שיכולות לקרות במהלך הקמפיין עצמו, ואז יש לנו סוג של תגובה או פורמט לתגובה לכל דבר, ואז זה גם מרגיע את השטח, גם המועמד רגוע יותר, גם הצוות שלו רגוע יותר, גם אנחנו לא צריכים לחשוב בזמן משבר איך להגיב, הכל כבר מוכן, אין משבר. כמה שאפשר, אתה יודע, לא... כמה שאפשר, כמובן שתוך כדי תנועה אנחנו מתאימים, ואם יש פה איזה משהו חריג שלא חשבנו עליו, אז יודעים גם לפתור במקום, אבל את הרוב חשבנו, הרוב כבר קרה, אף אחד פה לא המציא את העולם. אגב, נקודת צעד, בדיוק חשבתי רגע, המזל שלי שאם אני אלך פעם להיות ראש עיר, נהריה כנראה, כי אין לי משהו, לא יקבלו אותי במקום אחר. לא יקבלו אותי במקום אחר, אתה צריך לחזור כן. אז המזל שלי שאם כותבים נגיד אלעד אליהו בגוגל, אז יש איזה שחקן כדורסל, אני לא יודע איזה קבוצה, הוא ישר קופץ, לא המציאו עליי כלום.
הוא פשוט לוקח את כל הקרדיט. לא, ליאור אליהו. לא, ליאור אליהו כבודו במקומו מונח. שהוא באיכשהו אגב גם קרוב משפחה שלך, באירועים משפחתיים רחוקים. כן, רחוקים מאוד. אוקיי, אז... אבל יש פשוט אלעד אליהו, לא משנה, שחקן כדורסל קיצר, אם אני אהיה מועמד מתישהו, אם תקשיב, אני מבטיח לך שאם תהיה מועמד פעם לרשות עיריית נהריה, אני אחראי על תיק משברים, ואני אעשה לך הנחה של כמה שקלים בקמפיין. זה עליי. זהו, אז בוא רגע נסכם שנייה את מה שלקחנו, גם ברמת הקהלים. האנלוגיה שלך לנהריה. לא, זה פשוט כאילו. אני חושב שאנחנו צריכים לצאת עוד 5 שנים, תהיה מוכן לקמפיין כזה, נראה מה יהיה המצב שם, נראה לי אתה יכול לכבוש את העיר. אז בוא רגע נסכם שנייה על הקהלים, על המתחרים. וכל הנושאים שדיברנו. אז אחלה, אז השלב הראשון זה לפלח באמת קהלי יעד, מי תומך, מי מתנגד, ולהביא את המסרים המדויקים לקהל הנכון, באזור הנכון. ולתעדף אותם מבחינת באמת פוקוס על המתלבטים, עם מסרים נכונים למתלבטים, מסרים שנוגעים באמת בנקודות כאב שלהם. שוב, זה נשמע נורא טריוויאלי, זה לא קורה הרבה פעמים, אוקיי? הרבה זה קורה במגזר העסקי, אבל המון פעמים במגזר הציבורי, במגזר המוניציפלי זה לא קורה, ואפשר, אוקיי? אפשר, ולא נותנים לזה מספיק חשיבות. אחרי זה מעקב שוטף אחרי המתחרים, גם לאפיין בהתחלה מה יש לכל מתחרה, עד כמה הוא חזק, מה היתרונות שלו, מה החסרונות שלו, מה השיח עליו, איפה הוא מופיע, הוא עושה קידום ממומן, הכל. כל מה שתדעו על המתחרים, ייתן לכם יתרון בקרב במרכאות. לגמרי, וגם שוב לדעת מה, כמו שאתה אומר, מה השיח, וזה לא רק לדעת מה השיח, זה לדעת מה השיח ומיד למנף. כלומר, החשיבות הזאת של העבודה בזמן אמת, שהיא נורא נורא אפשרית בדיגיטל, זה לא כמו שעכשיו עושים, אתה יודע, הזמנה מראש של מודעת פרינט, ועכשיו לך תשנה אותה ולך זה. בואו, חבר'ה, בדיגיטל אפשר לעבוד כל הזמן עם אופטימיזציה יומיומית. אומרים את זה מניסיון. לגמרי. אחרי זה אנחנו דיברנו רגע על אסטרטגיה תוכן, איך אמור להיראות התוכן, איפה, באיזה זירות, דיברנו שהזירות הרלוונטיות זה פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק בעיקר. ברוב המקרים. ברוב המקרים, וגם דיברנו על זה שחלק מהתכנים נרצה לפרסם בעמודים עסקיים, וחלק אנחנו לא נרצה שכל התושבים בעיר יראו, אלא תושבים מסוימים באזורים מסוימים. נכון, באיזו סגמנטציה שמגיעה רק לאותו קהל יעד מפולח, בפורמט שהוא מאומן, נקרא דארק פוסט, התצורה הזאת נקראת בעצם פוסט מוחשך, ואנחנו נרצה להשתמש בה גם כחלק בלתי נפרד מהקמפיין. ודיברנו על ישיבות ותיקן, ניהול משברים, וכיוצא וככה. די, אהבת, בוא נוסיף רגע, בוא נקרא לזה, אתה יודע, בוא נקרא לפרק אולי ישיבות ותיקן, ונוסיף איזה טריידמרק כזה, אולי מישהו יבין. אז שוב, הרעיון זה באמת לדעת, להיערך למשברים שיכולים לקרות לאורך הדרך, לנסות לצפות אותם, לנסות כבר מראש לתרחש אותם, אתה יודע, כמו שעושים תחקירים בצבא, ומשם בעצם גם לדעת לא להתייחס למקרים מסוימים בתור משבר, כי אז יוצר לנו מה שנקרא סטייה, סטייה מהדרך ורדיפה אחרי הזנב של עצמנו, לגמרי. בוא נאהבתי, איזה פרק יש. כן, פרק טוב. איזה פרק יש. אז חבר'ה, תודה ששוב הייתם איתנו בתכל'ס שיווק והקשבתם ואתם פה, אם אהבתם, שתפו לחברים שלכם. דרגו אותנו. בדיוק, דרגו אותנו, ואם אתם רוצים להיות מועמדים לרשויות מקומיות, דברו איתנו, יש לנו כמה מועמדים גם בבחירות הקרובות שאנחנו משווקים. זהו חבר'ה, תודה. תודה רבה. תכל'ס שיווק, על אסטרטגיה, צמיחה ושיווק דיגיטלי שיקחו את החברה או הארגון שלכם לשמיים, עם אלעד אליהו ויורי גנקי.